אה. איפה הדק שקנית? הנה, אתה לא רואה את השחור? איפה הדק שקנית? הנה, הוא רץ לשם. שחור. רציתי להראות לך משהו. אל תסתיר את המצלמה, זוז. אל תסתיר את המצלמה. וואו, זה יפה, אתה רואה? המשכת. רגע, אבא מצלם. אני הכנתי טיפ. אמא, אפילו עושים את זה בטיקיה. בוא נעשה לו טיפ. אתה יודע שעשיתי טיפ שלא עושים את זה בטיקיה? אתה יודע שעשיתי את זה? טיקיה. לא. כל הדפים שאני אתן בטיקיה. תסתכל איך עושים מצנע. מה שגם שרתם? לסבור. מה, היא מפגרת? זה מה שמתפרסם? מי? עשתה קעקוע בציץ עם אורן, וגיטה מנשק לה את הציצי והיא מים. רגע, חכי, אני רוצה לראות, אני לא מאמין. שהיא מראה את הציצי? כן, אבל לא רואים, כאילו רואים שזה חזה, אבל לא רואים את הציצי. רואים שזה חזה, מה? רגע, ברור שרואים שזה חזה, אז מה, לא יראו איפה הוא מנשק? אני לא מבין.